יש לה מקור לגאווה בכך שבאזור שנכון שהוא חלוצי ומטבעו עם חזון של התיישבות ואיכות חיים, יש גם תשתיות שאינן נופלות מהמרכז. יודעים כאן אנשי בזק, אני לא מגיע לתל אביב. אבל כל היום ברחוב זה באיזה חיבור לבניין לא מעניין אותי. תל אביב יהיה גם ככה, בניינים גבוהים יהיה גם ככה, בראשון יהיה, אני לא דואג, יש שם תחרות וכולם יחיו בשקט ושלווה. אני מגיע לכאן, למקומות האלה שבהם יש מימוש אמיתי של החיבור בין ממשלה לרשות מקומית, לשוק פרטי, ובסוף לאזרחי ישראל שבוחרים מתוך ציונות ומתוך הבנה של חשיבות העניין לגור מחוץ למרכז. אז מזל טוב לכולכם, ואני מקווה שרק נראה פה התעצמות של התהליך הזה. תשתיות תקשורת לא נגמרות בסיבים אופטיים, הן מגיעות עוד לרבדים שאנחנו עדיין לא מכירים, רק התחלנו לעניין. אז מאחל לכולנו שנהיה פה עוד הרבה פעמים עם התפתחות באזור, ביישוב, והמון בהצלחה לכולם.